תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו התחלנו באתמול סדר סיבה ומסובב. אנחנו נמצאים באות ב'. סדר סיבה ומסובב מתחיל מזיווג דגדלות דאבא ואמא, שמזיווג זה יצאו זין המלאכים. זין המלאכים זה נקודים שנשברו. אומר לנו באות ב', הנך מוצא, היום אנחנו לומדים עמודים תף קוף סמך ב' תף קוף סמך ג'. אנחנו נמצאים בעמוד תף קוף סמך א' בטור ב' באות ב'. והנך מוצא ד' פעולות נתחייבו לצאת עד להביא את אבא ואמא אל הזיווג של פנים בפנים הראוי להאציל לזין מלאכים של הנקודים. כי הרי בלי פנים בפנים אין התפשטות מנעובי של המהלכות להתפשטות לכלים. לכן צריך את זאת ההתפשטות מנעובי. והנך מוצא שאין מהם ללת הפעולות א' היא עליית מן דנאי דאק אל אב וסג העליונים. הגורם לזיווגם יחד, עברנו לעמוד תף קוף סמך ב'. מתי הייתה העלייה הזאת של מנדני הידיאק? אחרי שנגמרה הקטנות שיצאה על ב' א', אז ד' ג' עלו למעלה או גם להם היה ביקוש. הזיווג דה הפסק שהוציאו חדש דבקה פרסה משיב האחפ החיצוניים של כל המדרגות למדרגתם כבתחילה. כבתחילה שהיה להם בצמצום א', לא כבתחילה מתחילת עולם הנקודים, כי תחילת עולם הנקודים היה בצמצום ב'. ג', ירידת האור החדש הזה למטה מטבור דאק ויציאתו דרך הטבור דה נקודים, אל כתר דה נקודים. דרך הטבור דאק אל הכתר דה נקודים. המשיב את הבבים מלא ראש וקונים גר. איך הם קונים גר? החגת הופכים להיות חבד. יש אמנם דעת, אך רק דעת עליון, ולא דעת תחתון. כך אומר לנו בחלק ו' באות י' ב'. אבא ואמא חוזרים במצב זה לפנים ואחור. במצב הזה יש, הם חוזרים לראש. אבל עדיין לא מקבלים זיווג על דלת ג' כי לא קיבלו דלת ג' את הזיווג. והיה רק פנים ואחור. דיין שאין התפשטות מנעובי. לכן למרות שבעולם הצילות אנחנו רגילים שאור הבשג הוא גורם כבר לגדלות במדרגה ולכאורה אפשר לעשות זיווג פנים ופנים. אני אומר לכאורה כי גם שם צריכים לבושי מוחין. אבל הוא אומר עדיין אין זה מועיל לפנים ופנים. אם הוא אומר זה כנראה שהיה לנו אפשרות לחשוב שזה כן מועיל. למה? כי זה גדלות. כאילו עברנו מקטנות לגדלות, עברנו מצמצום ב' לכאורה לצמצום א', אז מדוע אין זיווג? אבל זה כבר למדנו. כי אם אינה משיבה פניה לאבא בלי סיבה מחייבת אותה אל הדבר. משום שטבעה של אמא חושקת בחסדים משורשה ודוחת חוכמה. אז גם אם יש חוכמה במדרגה לאבא, אז היא אינה רוצה את החוכמה של אבא, ולכן היא נשארת בבחינה הזאת של חסדים. אלא שבאו אבא ואמא במצב פנים באחור, שזה המצב הגימל. ד' יציאת ההערה דרך יסוד דאק, בבחינת מן אל אבא ואמא. שמן אלו גרמו לאמא להפסיק אחוריה שעל החוכמה ולהזדווג עמו פנים בפנים. כדי שתוכל לקבל להערת חוכמה בשביל המן שקיבלה מיסוד דאק, שהיא בחינת טיפה הזירית דזיין מלאכים דנקודים. אם כך ראינו ד' מוכנות, ד' ג', התעוררו ד' ג', אור הפסג, פנים באחור ופנים בפנים. ג'. והנה אז, לאחר שעלה מן מבא ונקודה,
נזדווגו אבבים מעלמן שקיבלו מיסוד הדעה. דיינו ד' ג'. והוציאו מבחינת ההי חסדים והי גבורות בקומת כתר. ד' ג' נקרא כתר על שם הזיווג הראשון שיוצא ועל שם הטעמים. כי הרי זה ד' ג', אז למה אתה קורא לו כתר? כי זה המדרגה הראשונה של עולם הניקודים, שפירושו זון, שיש להם הערת חוכמה די כתר. אם זה רק הערת חוכמה, אז למה אתה קורא לזה כתר? כי זה הכתר. אין להם יותר מהערת חוכמה לזון. הערת חוכמה זה המדרגה יותר גדולה של זון. ושיעור מוכננו כבר נדבר היטב באור פנימי להם. וקומה זו נבחנת לראש דה אבא ואמא. לבחינות, הסתכלות עינין דה אבא ואמא זה בזה. מה זה הסתכלות עינין אמרנו? הסתכלות זה זיווג, עינין זה חוכמה. אבא ואמא, דהיינו, זיווג בין אבא ואמא על מדרגת חוכמה. ואף על פי שכל אבא ואמא בחינת רושם, ואפילו בחינת היסודות שבהם, אלא לפי שהיא קומת כתר דה אבא ואמא, לכן מכונה ראש דה אבא ואמא. אבל קומת חוכמה ובינה, בראש דה אבא ואמא, נקרא את גוף דה אבא ואמא. וקומת זירנפי נקרא יסודות דה אבא ואמא. אבל כולם הם בחינת ראש. אז איך הראש מתחלק? כמו שראינו, אבא ואמא, זה המדרגה הראשונה. גופה דאבא, גופה דאמא ויסודות. זה לא השמות של המלאכים שיוצאים אחר כך, אבל זה השמות של הראשים. כלומר, מבחינת הלבשה שממטה למעלה, זה נקרא הראש. אבל ההתלבשות שנתפשטה ממעלה למטה, שירדה מהקומה הנ"ל, שהיא מבחינת גוף אמיתי, אמיתי הכוונה בהתפשטות מן ההווה, הוא נקרא זין מלאכים. ולא על שם אבא ואמא. וההתפשטות ממעלה למטה, מהקומה א' הנ"ל, שנקרא ראש דאבא ואמא, נתפשטה במלך הדת, שהוא הגוף אל קומה זו. למה הגוף נקרא שונה? כי הגוף יוצא על דת דזון, ולא על הראש שהוא בית א'. ויוד והדת, שבא מווה ונקודה, הוא חסר ראש, הוא בא מבק, אז כל מה שיש, שהתחתון העולה לעליון, זאת אומרת, זירמפין שעולה לבינה, לביקוש, במקרה הזה זון של שליש תחתון דני דאק, אז הם נקראים דעת. ולכן הגוף נקרא על שם מבחינת הדעת הזאת. שלמדנו שבראש ישנם שני חלקים לזיווג הזה. גם הצד המבקש, הדעת, וגם גובה הקומה, שני דברים. לכן המלאכים נקראים בשמות אחרים, הם נקראים על פי דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד ומלכות. ותכף שנגמר להתפשט, בו הכוונה במלך, האור, נשבר הכלי ונפל לביה. למה? כי הוא פגש בשיג. בחינות גר שבו לבריאה, ובק שבו שנקרא התוך ליצירה, ומלכות שבו שנקרא הסוף לעשייה. למרות שמזכיר לנו לרוב בריאה, הכוונה היא בריאה, יצירה ועשייה. אלא שעדיין לא נפל לתחתית ביה לגמרי בירידה הראשונה, אלא רק לתחתית גר דביה, דהיינו לדעת דביה. המלך הראשון בנפילה הראשונה נפל לדעת דבריה. אומר נפילה ראשונה, כי אחר כך נהיה עוד נפילה. ואז יפסק הזיווג גם מראש דאבא ואמא. למה? כי אין למי לתת. אז מה ימשיך בזיווג? הרי הזיווג דראש היה בשביל הדעת הזה. אבל הדעת נשבר, אין למי לתת. כי כל הזיווג הזה לא היה לה בשביל האמן שהם זון, ולא בשביל עצמם. לכן כיוון שמת הכלי א', דה זון, פסק הזיווג השייך לכלי ההוא. והרשימות באותה קומת כתר, דה אבא ואמא.
זיווג הראשון כאמור נקרא כתר ד' ג', זיווג לצורך הטעמים, נפלו מבחינת אבא ואמא לבחינת גוף. דיין לבחינת זאת הנקודים. ואין מכונות אחוריים דה אבא ואמא. למה קורא לרשימות אחוריים דה אבא ואמא? לא ראינו שקורא לזה רשימות במקומות אחרים. אומר, הם נפלו במקום מלך הדת. אנחנו ממשיך לקרוא להם אחוריים דה אבא ואמא. מה שאומר פה רשימות, אולי כי הכלים התחתונים מחזיקים את הרשימות. ורשימות למלך הדעת עצמו נפלה למלכות דה הצילות. צריך להגיד למקום מלכות דה הצילות, כי הרי לא הייתה מלכות. לא היה הצילות עדיין. הוא מהירה אל הכלי שלה מרחוק בסוד תגין. השם תגין מציין שאור הזך מחוץ לכלי, הוא מהיר מרחוק אליו. מלמעלה. כך אור הזך של הרשימה, שעומד במקום מלכות, במקום הצילות, מאיר לכלי שלו שנפל לדעת של בריאה. כי אינה יכולה להתלבש בתוך הכלי כדרכה אותה הרשימה. משום שאינה יכולה לרדת אחריו לבריאה או להיפרד משורשה. כי הייתה עובדת מעלתה. כי הרי האור היה בה מסתלק. לא יכול להיות אור שירד למטה מביאה. אם אנחנו רוצים עוד לדייק, אז זה לא סתם רשימה, אלא אור הזך של הרשימה. כי אוריו של הרשימה שהוא ניצוץ, כן נפל למטה, יחד עם הכלי. ואחר שנתבטל לזיווג דסתכלות אין אינדה בבימה, עלתה היתתה לחותם. רוצה לומר, היתתה דרוש, עלתה לזיווג על בחינה ג' שנקראת חותם. וירדה מדרגת הזיווג לבחינת גוף דה אבא. דהיינו, קומה יוצאת על מסך דבחינה ג' שהיא קומת חוכמה. והגוף שלו, שממעלה למטה, נתפשט במלך החסד. אז שוב אנחנו רואים שם שונה לראש ושם שונה לגוף. שם של הראש, גוף דה אבא. והשם של המלך, הגוף, מלך החסד. וכשהאור פגע בהשיגים שבהכלי, דהיינו עירוב של בחינה ד', נסתלק האור ממנו והכלי נשבר ונפל לביאה. והקומה דה אבא ירדה לבחינת גוף, במקום החסד. דהיינו החב דה אבא ירדו לבחינת גוף, והרשימו דה חסד ירדה למקום יסוד דה הצילות. גם פה נאמר מה זה הרשימו דה חסד. אור הזך של הרשימה ירדה למקום יסוד דאצילות, כי מלכות הייתה תפוס מרשימו דדעת. אז מה הבעיה שיהיו שתי רשימות באותו מקום? מה הכלל? יש כלל. אנחנו רואים לו הרבה פעמים שיש כמה רשימות באותו כלי. גם אחר כך נראה שיש כמה רשימות באותו כלי. אז מה הכלל? כאשר כל רשימה צריכה להעיר לכלי אחר, אז היא חייבת לעמוד בפני עצמה. כשיש כמה רשימות יחד, אז קטן מתבטל לפני גדול. יש גם הרבה פעמים כמה אורות יחד. אבל קטן מתבטל בפני גדול. ואז מי שבא לידי ביטוי זה רק הגדול. כאשר אני צריך שכל אחד יבוא לידי ביטוי, אז חייבת להיות נפרדות. ובנפרדות כל כלי צריך את האור שלו. היות שפה צריך להעיר בנפרד לכלי של מלך הדעת. ובנפרד לכלי של מלך החסד, לכן גם אור הזך של הרשימה, המאיר להם חייב להיות נפרד. לכן הם לא יכולים לשבת באותו מקום. לכן אומר שתפוס המקום של המלכות דה הצילות, על ידי אור הזך של הרשימה של מלך הדעת, ולכן אור הזך של הרשימה של מלך החסד, נופל למקום יסוד, מעל מלכות. הלאה, שלב הבא,
אחר ביטול הזיווג דקומת אבא, עלתה היתתה לאוזן. איזה היתתה? אותה היתתה זה מלכות, שאליה עושים זיווג. היא עמתה בהתחלה בפה, יצאה מלך הדת. עלתה לחותם, יצאה מלך החסד. עכשיו עולה לאוזן, כדי לעשות זיווג על בחינה ב', שיוצא על זה, ירד הזיווג למדרגת בינה בראש, ודהיינו בחינה ב', ובגוף נתפשט למלך הגבורה. וגם הוא נשבר. למה? פגע בשיג. ונפל לביאה הכלי, יחד עם הניצוץ. במקום חוכמה דביאה. למה חוכמה? כי זה היה המקום הפנוי. וקומת בינה של ראש, דאבבימה, דהיינו החאפ, דראש דאבבימה, ירדה, החאפ דגוף הדאימה, צריך להגיד. קומת בינה של ראש של אבבימה ירדה למקום גוף, צריך להגיד שהחאפ דגוף הדאימה, ירד למקום מלך הגבור. דיינו במקום מלך הגבורה, ברשימו זה מלך הגבורה, הרזר של הרשימה ירדה למקום נצח ועוד האצילות. כי מקום היסוד היה תפוס, ברשימו זה מלך החסד. ונצח ועוד הולכים יחד, כשאין חוכמה במדרגה. ועל דרך זה אחר ביטול הזיווג דקומת אמא, עלתה היתתה וחזרה על העיניים. ויצא קומת זירנפין באבא ואמא. הנקראת בחינות יסודות דאבא ואמא. הוא ממעלה למטה, נתפשטה במלך תפארת בשליש עליון שלו. וכשנשבר, ירד הכלי לבחינת למטה מחזה, דהיינו לבחינת בית שלישים תתאים זה תפארת. אז הוא אומר פה שנשבר. הרי יצא על בחינה א', א' ולוויות קלושה ולא נשבר. אז למה אומר לנו פה נשבר? אז הוא דן בזה ואמר לנו שהכלי דתיפרת לא נשבר אלא ירד לבית 30 תחתונים דתיפרת. ומכיוון שירד למקום הזה, אז זה נחשב כאילו הוא נשבר בערכו. אבל שליש עליון דתיפרת נשבר רק יחד עם בית 30 תחתונים דתיפרת. אז בכל אופן, כאשר כן ישבר, אז ירד הכלי שלו למקום הכתר דבריאה. כרגע הוא יורד רק למקום בית 60 תחתונים תפארת. והקומה של ראש ירדה למקום הגוף, שלו דיינו בשליש עליון זה מלך התפארת. ונתבטל כל הזיווג דאבא ואמא, ונגמרו עברנו למות אף קופסה מרגימל. ונגמרו כל נפילות כל האחוריים שלהם, של מי שלהם, האחוריים של מי שלהם, ונגמרו נפילות כל האחוריים דאבא ואמא, לא המלכים, המלכים לא נפלו, לא ירדו האחוריים שלהם. מדובר על הראשים. אחוריים דאבא ואמא, אחוריים דגופה דאבא, אחוריים דגופה דאמא, ואחוריים דיסודות. ונתבטלו בסיבת שברת הכלים דדלת הגופות שלהם, שמלך החסד, מלך הגבורה, סליחה, מלך הדת, מלך חסד, מלך הגבורה, ומלך שליש עליון דתיפרת שנשבר בהמשך, שכל קומה נפלה למקום שהיה בו הגוף שלה. מבחינת רשימו דמלך התפארת הזה נשארה במקומה, כי לא היה לה מקום לרד. למה? שנצח ועוד היה תפוס מרשימו דמלך הגבורה, ואכן נצח ועוד מלמעלה בה התפארת, אז היא נשארה במקום התפארת. וכיוון שנזדקך המסך כולו ועלה לשורשו לפה דאבא ואמא ונכלל שם בזיווג אחור באחור שנשבר באבא ואמא, שהוא המצב הראשון, המצב האלף, כמו עיבור, שזה נקרא ייסות הפנימי, דראש החדש הבית שנקרא ייסוד הנקודים, הנה אז ירדה, ירז לו דאחור באחור דאבא ואמא, ותקנה את האחוריים שרדו במקום תחגת בתיקון קווים.
עד שנעשו כלים חדשים מתוקנים, דעת ותפארת בקו אמצעי וחסד לימין וגבור על השמאל. ואז עלו דלת הרשימות, דלת המלאכים דחקה, עדיין אור הדח של הרשימה, שלא היה מלובש בכלי. הוא עלה למקום הזה, מכיוון שיש כלים, הוא מעדיף כלים. אז למה לא נשאר בכלים שלו קודם? כי הכלים שלו נשברו ונפלו לביאה. אז למה גם הוא לא ירד עם הכלים? כי אור הדח לא יכול לרדת למטה מפרסה. אז למה לא הסתלק לראש? כי היה צריך להעיר כתגין לכלי שלו. מה זה נקרא? שיש רשימה שיש אור בלי כלי, זה כמו אור מקיף. מצד הרשימה אור מקיף נקרא תגין. אז הוא עומד כתגין על האותיות, ומיר מרחוק. אז הוא מחזיק אותו מרחוק. אבל אם יש לו כלי אחר להתלבש בו, אפילו שהוא כלי שלא לשמה, או כלי של שלמות חלקית, הוא מעדיף אותו. ולכן ברגע שיש כלי, שנעשו כלים, אז מיד עולות הרשימות לכלים שלהם. פה כדאי לשים לב שבעל הסולם מראה את שנעשו הכלים כתוצאה מזיווג של אחור ואחור דה אבא ואמא, ולא מהזיווג דה אחור ואחור דה יסות. האמת היא ששניהם נכונים. פעם מדגיש זה, פעם מדגיש זה, אבל שניהם נכונים. עד שנעשו כלים חדשים מתוקנים, דעת ותפארת בקו אמצעי וחסד לימין וכן הלאה. ונתלבשו בכלים ההם שנעשו מאחוריים דה אבא ואמא, שמכוח זה, דהיינו, שעלו הרדאר של הרשימה ולא יכלו להחזיק את הכלים בבחינת הגר, נפלו הכלים שלהם שבביאה. מכוח זה לא הכוונה כוח והכוונה כוח ועוצמה, אלא מתוך המהלך הזה נפלו הכלים שלהם שבביאה. מה זה שבביאה? שבדחגת דבריה. לא שבדחגת, בכחבד. שבכחבד. לדיוטה התחתונה אשר שם. דיינו למקום נעים דביה. יש לשים לב שפה בדיוק המחלוקת עם רבי חיים ויטל. שיוצא עם כך שלפני שמלכו מלכי תנאים, נפלו נפילה שנייה מלכי דחגת. ולכן הם אלה שתופסים את מקום תנאים, או מקום נעים של מקום בריאה. למה אני לא אומר תנים? כי תפארת באמת לא נפל נפילה שנייה. עוד דלת. והנה אתה מוצא כאן יודבט פעולות בכל מלך ומלך מדלת המלכים הנ"ל, דעת חסד גבורה ותפארת. ומונה לנו פה אותם את יודבט הבחינות. א', היא הזיווג שעל המסך המודד שיעור הקומה. איך מודדים את השיעור קומה? איפה שנמצאת המלכות. אם בפה זה ד', אם בחותם זה ג', אם באוזן זה ב', ואם בעיניים זה א', ב'. היא הזיווג דאבא ואמא פנים ופנים, שאמא מקבלת הארת חוכמה בשביל זון. דהיינו, על פי הדעת שיש שם, שזה נקרא יחסדים וגבורות. ג', היא קומה שממטה למעלה יוצאת מזיווג דאבא ואמא, שבחינת אבא ואמא, דהיינו ראש. ד', היא הקומה מתפשטת ממעלה למטה, שבחינת גוף הנקרא מלך. שזה התפשטות מיני הווי, כל אחד על בחינת הדעת המסוימת שלו. הוא הסתלקות האור לשורשו מסיבת עירוב השיגים הנמצא בכלי, ברגע שהאור פגע בשיג, הסתלק. דבר, הוא נפילת הכלי לתחתית גר דביה. הכלי הכוונה, אור האב של הרשימה. לתחתית גר, הכוונה היא לדעת. דעת דבריה. הוא אומר, ביאה, בריאה, יצירה ועשייה, ראש תוך סוף. זין, היא השארת הרשימו מן האור שנסתלק. איזה רשימה? זה התלבשות. חטא, היא ירידת הרשימו לתחתית האצילות להתקרב אל הכלי ולהעירו בבחינת תגין על האותיות. פה עשינו הפרדה. רק אור הזך של הרשימה, כי אור האב של הרשימה גם נפל עם הכלי. בואו נקרא ניצוץ. תת, היא נפילת אחורה עם דאבא ואמא. של הראש, דהיינו ביטול הזיווג דראש השייך על הכלי שנשבר, שרשימות שלו נקראות אחוריים דאבא ואמא. איך נקראות הרשימות שלו? אחוריים דאבא ואמא. שמה נופלים למקום שהיה בו הכלי.
יהודי, תיקון קווים הנעשה באחוריים דימה, מכוח הערת אחור באחור דה אבא ואימא, ונוסיף שהם קיבלו גם כוח מאחור באחור דה ישסות שיצא במקום ההוא. אפשר גם מישסות הפנימי, אפשר גם מאחור באחור של ישסות, ישסות החיצון. מכוח שבזה מתקן לכלי חדש במקום הכלי דגוף שלו שנשבר. יהוד א', יעליית הרשימו מתחתית האצילות, והתלבשותה בכלי החדש שנתקן במקום הכלי שלה, מן אחוריים דה אבא ואימא. זה קצת גורם לחוסר ביטחון. כי מה זה ביטחון עצמי? אותם אורות מקיפים שנמצאים ומהירים למדרגה. כי ברגע שיש לאדם אור מקיף, יש לו ביטחון. ברגע שאין לו אור מקיף, אין לו ביטחון. אם יש לו אור פנימי, הוא לא צריך ביטחון, יש לו כבר את הדבר עצמו. ביטחון זה כשאין לך, ואתה צריך להשיג אותו, האם אתה בטוח שתשיג אותו. הביטחון העצמי נובע מהאורות המקיפים, שאתה מרגיש אותם. אבל אם האור מסתלק עכשיו, לכאורה הוא כבר לא מקיף לו. ביוד ב', אין לו ביטחון, יורד יותר. כי צריך ביטחון, במה אבל? ברשימה שנמצאת בעולם הצילות, אצלו, אם אתה קשור אליה או לא. אם אתה קשור לכך שההערה שאתה מקבל נמצאת במקום הצילות, ששם מקום השלמות של הדבקות בבורא, אז יכול להיות לך ביטחון. זה בוא אל פרו. אבל אם אתה לא מרגיש את האור שם, אתה מרגיש רק את האור שיש לך במקומך, שמה שנקבל זה רק אור של הניצוץ, שזה חסדים למטה, אז אין ביטחון עצמי, אז הכלי נופל יותר. ביטחון עצמי, הכוונה בעצמיות האמיתית של האדם, כשאני אומר ביטחון עצמי. יוד ב' היא ירידה השנייה של הכלי לתחתית ביה, לגמרי מחמת התרחקות של הרשימות ממנו. למה הוא יורד ירידה שנייה? כי התרחקה הרשימה ממנו. אם היא התרחקה, אז הביטחון שאני יכול לעלות למעלה ולהתחבר חזרה לבוראי היא יותר קטנה. וככל שהאור מקיף יותר רחוק, ככה התקווה יותר קטנה. וככה הביטחון יותר קטן. ואז התקווה עוד יותר קטנה וכן הלאה. וזה נפל לביה. והנה, עוד ה', והנה נדברו הזיווגים דאבא ואמא. ודלת הקומות ראש וגוף שיצאו בהם. ובהם נעשה 52 פעולות. דלת פעולות, אין חשיבות למספר, כן? זה סתם, לא עכשיו לעשות מזה קבלה. יש 52 פעולות. דלת פעולות נעשו עד להביא אבא ואמא במצב פנים ופנים. הראוי להוציא זין מלאכים. איזה דלת פעולות שאמר לנו בעוד בית. דהיינו, עליית מן דני דאק, זיווג הפסג, פנים באחור ופנים בפנים. אלה היו ארבע פעולות. ויוד בית פעולות נעשו בכל מלך ומלך מדלת המלכים. הרי דלת פעמים יוד בית הן ממחת. ואם הדלת דאבה ואימא הן 52. ואתה נבר ראש הבית הנקודים. הנקרא יסוד. למה הוא קורא לו ראש הבית? היה את גופה דאבא שהוא ראש הבית. לא, גופה דאבא הוא חלק מראש האלף. הוא לא ראש הבית. זה אותו ראש שעשה זיווג. ראש הבית הכוונה היא שיצא עכשיו ראש חדש אחר אבא ואמא. אבא ואמא זה ראש אחד, ויסוד זה ראש שני. וראש הדת זה ראש שלישי. שיצא במקום החזה של אבא ואמא, של מלך הדת, ומפה ולמעלה, הדפה דה אבא ואמא יצא ראש די יסוד. כל שאר הראשים, גופת ישראל סבא, וזיווג די יסודות, וזיווג די מלכות, כל אלה הם חלקים של הראש של יסוד. ואותו דבר, גופת אבא, גופת אמא ויסודות של אבא ואמא, הם חלקים של אבא ואמא. לכן אומר ראש שני. יצא גם מדלת זיווגים שלוש, הוציא דלת קומות ראש וגוף. הנה גם ביסוד קדמו דלת פעולות, עד שבאו לזיווג פנים בפנים. מפה אנחנו רואים שגם ביסוד יש מצב של אחור באחור, ואור הפסג, וכל הפעולות שהיו בפנים באחור ופנים בפנים. לא ישר פנים בפנים, כמו שאפשר לחשוב משיגרא דלישנא. כי באופן רגיל לא מזכיר את הפעולות האלה. שוב, ביסוד. הראוי להוציא את המלכים התחתונים באצילות. א', יעלה את המסך למעציל, להיכלל באבא ואמא שבחינת הזדקחותו, מכל בחינת עוביות דיגוף שבו. עד שנשתבל למסך של אבא ואמא, הוא כלול גם כן הרשימות דלת מלכים דחקת. כתב בצד, וכתב יד קודשו של בעל הסולם, הרשימות דחקת ממצב דאחוריים באבא ואמא, הם מאור הזך. אור ישר. אבל הרשימות הכלולות במסך שעלה לפדו,
ואבא ואמא הם מהוריו של הרשימות הראויות להתחדש על ידי זיווג דרכה מבחינת אור חוזר. אבל איך עלו הרשימות מהוריו? אומר שהמסך תרם שנשבר התקלל מהרשימות הללו, ואין זה גורע כלום מן הרשימות דחקת שירדו לנים די הצילות, כאן נודע שאין היתר ברוחני. כמו שלמדנו בגלגלתא, שלמרות שהמסך העלה את הרשימות בזמן הביטוש והזדקחו את המדרגה, זה לא מפריע שישארו רשימות בגוף. ב' התקללותו של המסך והרשימות שבו בזיווג אחור באחור די אבא ואמא, שלידי זה נתחדש האוביות שבהם. ג' יהיה התקללותו במסך והרשימות בפנים באחור של אבא ואמא, שהם עמידה דשור כמה יצאת על האוביות שנתחדש בהרשימות. ד' שנעשו למען, נכתב ביד, נכתב בצד, בכתב יד קרושו של המחבר, התעוררו את האוויות הנידה ככלולים במסך ההוא. דיינו ד' ג' שמה שנשאר מזה זה רק תני. לבחינת זיווג די פנים בפנים, כמו שנתבהר לעיל, בהסתכלות פנימית בעוד כף ג' יוצא, שהפעולות האלה לא ממש כמו הפעולות באבבים, הוא מזכיר פה, אבל צריך לומר שגם הפעולות שאמרנו קודם, מתחדשות באבבים. אם כך למדנו עד כה, שיצא, למדנו את 52 הפעולות, שבעיקרון, הם 14 פעולות בכל מלך, ועוד הדלת המקדימות לאבבים עד שיבוא פנים בפנים, וכך קרה בכל מלך ומלך. זה גם קשה לי, כי לא כל מלך ומלך היה צריך לעבור את הקטנות, פנים באחור, קטנות, אבל ספר את זה כ-58 פעולות, ואומר שלאחר שלמדנו זה, למדנו שיצא מלך יסוד, שיצא ראש די יסוד, שהוא הראש הבית, וגם בו עברו את כל הפעולות שהיו קודם. כן, י' ב' בכל מלך. י' ב'. יודבד בכל מלך וארבע כלליות. כך שיוצא שהארבע הראשונות הן כלליות לכולם, כי הם לא יצאו בכל מלך ומלך בנפרד. כשהגיע לפנים ופנים, כבר יצאו כולם עם יודבד הפעולות, ולכן זה 52 פעולות. שאלה ראשונה, מה הם דלת הבחינות הראשונות שיוצאות באבא ואמא כדי להביא אותו פנים ופנים, למצב פנים ופנים? שאלה שנייה, מה עם י"ב הפעולות היוצאות בכל מלך ומלך? שאלה שלישית, מתי רשימות יכולות להיות יחד באותה מדרגה? מה קורה כשהן נמצאות יחד? מתי אינן יכולות להיות יחד? בסוגריים, בית העמים, בית סיבות. שאלה רביעית, אילו פעולות מתחדשות בראש דייסות כדי שיוציא את מלכי תנאים? עד כאן היום, תודה רבה.